כאן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. שידור מיוחד היום, כמובן כל מה שקורה במערכת הפוליטית. חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יושב ראש סיעת יהדות התורה, מיד יהיה איתנו כאן בשידור. נדבר גם עם חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש על הרצון של בית הדין בהאג לפתוח בחקירה נגד מדינת ישראל, וגם פינה חדשה שמנתחת את שפת הגוף של הפוליטיקאים. בקיצור, יהיה כאן מעניין. שלום לאבי גרינצייג. שלום וברכה. שלום מטרה גרמן, מקור ראשון, כתבת פוליטית. שלום, צהריים טובים. אנחנו התאוששנו מיום חמישי? אז פיק. הגענו לאיזשהו פיק כזה. נקודת מפנה צריך להגיד, השתנה הכל עכשיו. כאילו, יש שינוי במערכת הפוליטית עכשיו, הולכת לכיוון אחר. סגירת הרשימות, יוצאים קדימה. בדיוק. הקמפיינים התחילו. 45 יום של ניחושים שימות זה וזה, ואז 45 יום של קמפיין בעצם. והרבה מאוד זה אמר על זה, זה אמר על ההוא, הרבה מאוד דברים יכולים להיסגר בחודש וחצי האחרונים. זאת אומרת, אנחנו לא... זה רק עכשיו מתחיל. רק עכשיו התחלנו. כן, בדיוק. סוגיית הפרישות בעיקר. אם אנחנו מדברים על לחצים שיהיו על כחול לבן, על מרץ, על עבודה, ובואי, המחנה השמאל מבין שאסור לו לאבד 2-3 מנדטים שיכולים להיות משמעותיים. זליכה, כל הדברים האלה, אנחנו נראה כקמפיין מסיבי על גנץ בעיקר ועל זליכה לפרוש. אל תתפלו. וגם אם, וסליחה, וגם הסמוטריץ' ובן גביר, אם בסוף הסקרים לא יראו שהם מצליחים לעבור את אחוז החסימה בכמה סקרים רציפים, אז יכול להיות שגם זה פתאום יהיה איזושהי שאלה. כאן תראה קמפיין הפוך. התקשורת שלך הפוך, שבטח הם עוברים מה השאלה, תצביעו להם. דבר הפוך, אבל אני רוצה כן להגיד מילה. בינתיים אני רואה שקודשים את בן גביר. אז זהו, אני רוצה להגיד שכן מילה על יום חמישי, כי בסוף זה באמת, בסוף דרמה זה תמיד נגמר איכשהו בדרמה בציונות הדתית, והיום הגענו למצב שבו החרדלים, נגיד מה שאנחנו אוהבים להגיד, מצאו את עצמם אצל בן גביר ואצל נועם ואצל סמוטריץ', שהפכה להיות איזושהי מין מפלגה קיצונית כזאת, לא חושבת שזה טוב לתדמית של בצלאל, וזה כבר החלטה שלו. זה נוגע בו גם אלקטורלית. נכון. זאת אומרת, אם הוא היה רץ בלעדיהם, אני חושב שהוא היה מביא יותר, כי הוא היה שואב יותר ציונות ליברלית. מי? בצלאל סמוטריץ'? היה רץ עם רוטמן, אם הוא היה רץ עם רוטמן, כמו שהוא בחר בדת הרשימה עם שאר החברים, בלי החיבור לנועם וזה. ואני מאוד אוהב... ב-20,000 קולות שמצביעים לבן גביר באופן אוטומטי. ואמרתי את זה כאן, שגם שאני מאוד אוהב את בן גביר והכל, אבל הוא היה מביא הרבה יותר מ-20. קודם כל הוא היה שואב את רוב ה-20,000 האלה, לדעתי הוא היה שואב אוטומטי. לא בטוח, אבל אנחנו אחרי זה, אם פעם היה מאוד ברור שמפלגת המגזר היא זאת שדואגת לתקציבים לישיבות ולתנועות הנוער ולשירות הלאומי, היום אין דבר כזה. אין דבר כזה. ניר אורבך שדאג לזה לצורך העניין, מנכ"ל הבית היהודי לשעבר, שדאג לזה עכשיו, לאחרונה, בבחירות האלו, בממשלה הזאת, כשהרב רפי פרץ היה בממשלה, היום הוא נמצא בתוך ימינה, אז איך אתה יכול להגיד מי היום, מי היום זה האב הבית? וגם הליכוד, זאת אומרת, הליכוד היום תמיד היו... צריך להגיד שיש מתקפה, מתקפה... רגע, שיהודי התחלקה, התפזרה, הבנתי, בין שתי הרשימות, זה נכון? האנשים הפעילים... האנשים הפעילים שלה, פשוט כל אחד מצא את מקומו הטבעי, אני יודעת. תקשיבו, זה כאילו קצת חדשות של אתמול לדבר על הבית היהודי, אבל מה שקרה שם ביום חמישי זה הזיה שאני לא יודעת להסביר. חגית משה התראיינה פה לפני שבועיים ואמרה, בנט רוצה אותנו קטנים וחלשים בתוך הציונות הדתית ואת הבית היהודי בתוך ימינה. ואחרי דקה היא חוזרת אליו. יותר מזה, בנט שריין את ניר אורבך, מי שהתמודד מול חגית משה בפריימריז, ובסוף חגית משה חוברת לבנט. אבל אני רוצה להגיד פה אולי דעה לא פופולרית. יאללה, בסוף קדימה. בסוף היא הצילה את כבוד הבית היהודי, וזה הדבר שהיה להם הכי חשוב. למה? אתה רואה, יכול להיות מספר 2 של סמוטריץ'. בתוך המפלגה עצמה, כמה האנשים שם חושבים שהם התנועה המובילה, אנחנו פה כבר 100 שנים, אנחנו פה כבר 100 שנים, אבל אני מזכירה לכם חוזרים למציאות, כדור הארץ, אני מזכירה לכם שגם נתניהו עובד בתוך מרכז הליכוד, חגית משה עובדת בתוך מרכז הבית היהודי, אבל אלקטורלית הם לא שווים. אלקטורלית הם לא שווים שום דבר, זה הכל, אז תתעוררו על החיים. זה הכל אסטרטגי, זה הכל ציבורית, זה הכל... את מה זה מזכיר לי? בוא נראה את הדברים שלפיד כותב על... שגם בנט חיבק אותם אמר כי יש להם קצת אנשי שטח, אבל השווי אלקטורלי... טוב, לפיד כותב, זה ממש בחצי שעה האחרונה, נכון? הדברים האלה של לפיד... מתקפה. מתקפת ציוצים של לפיד על בן גביר, הטענות של הליכוד שלא ישבו עם בן גביר הן בדיחה גרועה, אם הם לא ישבו איתו, למה נתניהו כל כך התאמץ להכניס את תומך הטרור? תומך הטרור הוא קורא לו. הניסיון של סמוטריץ', עוד ציוץ, לטעון שבן גביר זה בלוק טכני, בדיחה גרועה, תרס לכנסת במפלגה אחת עם תומך טרור, אתם מפלגת ברוך גולדשטיין, מפלגת ברוך גולדשטיין של בן גביר וסמוטריץ' היא מפלגת לוויין שהקים נתניהו, מאז הוא ירד למחתרת כדי שנשכח, לא נשכח. קיצור... אני אגיד לך משהו, לדעתי, הוא לפיד מבין, והוא כבר פלט את זה בסוף השבוע, שאם הוא ירצה, אם יש לו איזשהו צ'אנס להרכיב ממשלה בעתיד, זה כולל הישענות על המשותפת, מבפנים, מבחוץ, לא משנה, הישענות מוחלטת על המשותפת,
והוא בא להכשיר את הקרקע. אז בעיניו, אם הוא יצליח לייצר איזו סימביוזה כזאת, שהנה, מצד אחד יש לכם תומכי הטרור שלכם מול תומכי הטרור שלי, זה כאילו יהיה יותר לגיטימי בדעת הקהל, ולכן לדעתי אנחנו נראות אותו מתמקד הרבה בבן גביר במערכת הבחירות הזאת, זה לא מביא לו קהל, זה לא מביא לו מצביעים. יכול להיות, זה כמו קצת המתקפות של לפיד ליברמן על החרדים, שפתאום יש נהירה דווקא למפלגות החרדיות, אז אולי גם פה זה יעשה את האפקט ההפוך, שבסוף שאתה תוקף את בן גביר, אז אנשים יבואו, אתה מחזק אותו. בימין ובציונות הדתית זה קצת אחרת, כי אפילו ציונות הדתית מתקשה לקבל בתוכה את איתמר בן גביר, אז זה קצת אחרת. אבל צודק, חלקים ממנו. אבל מי שנמצאים באיזה מקום ביניים כזה, כן. כן יכולים בסוף להפיץ. אבל לפיד מדבר על ציונות דתית. אז זה, אני רוצה להגיד משהו על זה, שזה באמת מופלא בעיניי, שהוא אומר שהציונות הדתית הרבה יותר טובה מזה. אם הציונות הדתית הרבה יותר טובה מזה, אז איפה הציונות הדתית נמצאת ברשימה שלך? איפה פנינה תמנו שטה שלא נמצאת שם? איפה תהילה פרידמן? איפה עליזה לוי? שלושתן היו שם במקומות. וגם הוא לא נמצא בחמישייה הראשונה, זאת אומרת, אתה תמצא אותו בסוף העשירייה, מקום מכובד. ובואי נסכים שהוא לא מייצג הקלאסי של הציונות הדתית גם. אבל הוא מייצג זרם מסוים ומאוד נכבד בציונות הדתית, אבל להגיד שהציונות הדתית הרבה יותר טובה מזה, אז קודם כל תוכיח את זה אצלך ברשימה, ואחרי זה אתה יכול לשקוט אחרי. יש לנו עוד עדכונים מהיום, לפני שאנחנו עוברים לראות את נתניהו. עוד מילה על ציונות דתית, אפרופו, דווקא גנץ מסכן, נתקע עם רשימה שלמה של ציונות דתית, שפשוט לא היה להם לאיפה לברוח, כי במפלגות הציונות הדתית אין מקום, אז הוא יושב עם חילי טרופר ואורית פרק ופנינה תמנו, וזה כל הרשימה שלו פחות או יותר, כרגע לפחות. וגנץ עדיין, אבל מדבר, הקריצה שלו זה לשמאל, אגב, הוא מתעסק עכשיו בקורונה, לפתוח את הסגר. הוא לא מבין בעצמו איפה הוא מנסה לקרוא, הוא רחב על גל כאילו אנטי-חרדי, זה לא תורגם למנדטים. הוא באמת לא ניסה עם הקטע של הסגר, אולי לקרוץ לבעלי עסקים או משהו, זה יחזר אליו כבומרנג, אני כבר לא מדבר על ההקלטה של מנדלבליט שם איתו, שזה בכלל זוועת עולם. הוא נואש, הוא באמת נואש. יש לו שם 20 מיליון שקל בתקציב בחירות. נדבר גם על מנדלבליט המנולן היום בהמשך השידור. בואו נראה, נתניהו קורא לתומכיו לא להגיע מחר לבית המשפט. בואו נראה. אוקיי. כשבית הדין הבינלאומי בהאג חוקר את ישראל על פשעי מלחמה שקריים לגמרי, זאת אנטישמיות מזוקקת. בית הדין הזה הוקם כדי למנוע זוועות. טוב, זה לא הקטע שרצינו להראות, זה יהיה האייטם הבא שלנו על בית הדין בהאג, נדבר גם על זה בהמשך, אבל נתניהו מפרסם סרטון שהוא קורא לתומכיו לא להגיע לבית המשפט מחר, אנחנו נהיה שם גרינצייג, נסקר, אבל אנחנו מסקרים מחר מבית המשפט, מעבירים... מסגרת המקצועית מותר לנו. רק מסקרים, ערוץ 20. מסקרים לצופי ערוץ 20 מבית המשפט. בואו נראה, עכשיו יש את הקטע מוכן, בואו נראה. אני יודע שאתם מתכננים להגיע מחר לבית המשפט. אני יודע שאתם רוצים לחזק אותי מול התיקים התפורים והשקריים נגדי. אבל אנחנו בזמן של מוטציה מתפשטת בעולם, גם בארץ. ולכן למען בריאותכם, אני מבקש מכם, אל תגיעו מחר. חוץ מזה, כולם כבר רואים שמסע הצייד נגדי מתפורר. כולם מבינים שזהו ניסיון שקוף להפיל ראש ממשלה חזק מהימין, ובכך להמליך ממשלת שמאל בראשות לפיד. בגלל הרדיפה של הימין, אנחנו ננצח עוד יותר בגדול. טוב, אלה הדברים. קודם כל, זה אמירה אחראית, את יודעת, יש הפגנות, כן. וזה כמובן, ולא זמן להתקהלות, בניגוד לקבוצות אחרות, אבל דווקא יש פה כמה איזה קריצה, אמירה בקריצה כזה, את יודעת, מספרים שאיזה שתי קבוצות חסידיות שרבו, ששני אדמורים, וזה הגיע למכות ודברים לא נעימים, אז אחד האדמורים היה צועק און אלימס, לא בלי אלימות, והחסידים שלו ידעו שכל פעם שהוא צועק את זה יותר בקול, אז זה סימן שעכשיו זה צריך קצת לתרגם, זה, אז קצת ברמיזה, כשנתניהו אומר, אל תגיעו, הוא לא יתאכזב אם הוא יראה כן קצת אוהדים של... לא, לא, אבל... לא, אני לא חושב שזה לא... אף אחד לא רוצה לראות פה שחזור של התמונה שהייתה בבחירות הראשונות. זה לא עשה טוב לליכוד, זה לא עשה... זה לא עשה טוב לליכוד. לא, אני גם לא מסכים על זה. זה בטח לא יעשה... בסדר, זה בטח לא יעשה עכשיו טוב. אתם יודעים, קמנו בבוקר היום עם כותרת של יו"ר הכנסת, שמשפט נתניהו צריך להידחות, ואחרי זה כל מיני אמירות, ואז פתאום יוצא ראש הממשלה. זה לא במקרה, זה הכל מתואם. בואו, אנחנו לא... דיברנו על זה בהתחלה, שהכל פה עכשיו מדוד לקפיין. נכון, מפגינים שבאו לעודד. יהיו, בהחלט, בוודאי ובוודאי, אבל זה לא היה האירוע שהיה שם, זה לא פעם ראשונה שנתניהו מגיע לבית המשפט, ותמונות כאלו היום לא עושות לליכוד טוב. טוב, אז אמרנו מחר אנחנו נסקר את הדיון, מחר ב-8 בבוקר באולפן יהיה בועז גולן, אנחנו נהיה בשטח, נסקר את הדברים ונעביר לצופים. כפי שאמר ראש הממשלה נתניהו, מסוכן בחוץ, אל תגיעו. עוד מילה על כל החיבור הזה עם הבית היהודי. בסופו של דבר, הרשימה של נפתלי בנט ברובה היא לא ציונות דתית, והיא גם לא אנשים שמזוהים מאוד ימין. אז מה, זה הניסיון הזה להביא את הבית היהודי, לקרוץ לציונות הדתית, וכמה באמת זה שווה לו הסיפור הזה? א', ברמה האישית, בצלאל סמוטריץ' עזב אותי, זה אנחנו,
אין מה לעשות, הכל אישי והכל בנקמות אישיות, וזה גם זאת אמירה, בסדר? זה, אני שמה את זה רגע בצד, כי גם, אפרופו חגית משה, למה היא עברה מסמוטריץ' לנפתלי בנט, שלפני יומיים אמרה שהוא רוצה אותנו קלטים החדשים, זה אותו דבר. אבל כן השתנו כמה נקודות. אחד מהם זה שאז ימינה, הימין החדש, מה שנקרא, לא הייתה בסקרים 6-7 כמו היום, היא הייתה 6-7 כמו אז, היום היא כבר יותר 14-15, בסדר? היא ירדה ל-11, עולה, היא יורדת, היום היא אולי יותר יציבה. שתיים, אז הם היו ברקע, שנייה. הם יורדים יפה. אז לא הייתה אסטרטגיה. הם קמו, בוקר אחד החליטו שהם הולכים ועוזמים את הבית היהודי, ולא הייתה שום מדיניות, לא הייתה שום אסטרטגיה, וזו אחת הסיבות שהם התפרקו. היום יש קמפיין, יש לא כלכלה לא מעניין, יש דרך, אולי זה גם מביא, בסוף זה גם... והאמירה שהם לא שוללים ישיבה עם מרץ, רגע. לא אמרו שהם לא שוללים ישיבה עם מרץ, זה לא... לא שוללו ישיבה עם מרץ. זאת לא... חד משמעית. אני לא שמעתי את זה אף פעם, שמעתי את זה מתן כהנא אומר... מתן כהנא לא שלל, היום בבוקר. פעם אחת. היום בבוקר. וזאת אמירה, אם היא נאמרה, ואני לא שמעתי אותה, אבל אם היא נאמרה, ברור שזה לא רלוונטי. הוא אמר, מי שישב עם קווי... זה אגב מצטרף לאותם אמירות של אנחנו שמים בצד את מערכת המשפט והזהות היהודית והריבונות, שהם גם... אז בוא נדייק, מתן כהנא אמר, מי שיסכים לקווי היסוד שלנו, אנחנו יושב איתו בממשלה. לא שלל, לא עבודה, לא מרץ. אפרופו, שר אתמול כן שלל את בן גביר. אבל ברור לך שמרץ, הם לא התיישרו עם הערכים והאידיאולוגיה של... למען הפלת נתניהו? של ימינה. אני לא יודעת. אז אני לא יודעת, אבל אני כן רוצה להגיד רק את הנקודה השלישית שדיברנו עליה קודם, שנייה, גרצק, ואני אתן לך עוד דקה. הנקודה השלישית היא שמה השתנה מאז להיום, זה שאז הם היו מאוד עם נתניהו, זאת אומרת, ישרו קו איתו, אמרו, אנחנו נתמוך פה, נמליץ עליו, חתמו לו נאמנות, והיום הם אומרים, אנחנו לישון מוזניים, אנחנו בצל לישון, אנחנו ברקע כמובן. מה שטוב לנו, מה שנקרא. מה שטוב להם, מה שטוב לקמפיין. עכשיו, אני אגיד משהו, הרי היריבות בין בנט לסער בסופו של דבר, כביכול אותם קהלים נקרא לזה, מעבר לאיזשהו בייס מינורי שיש לבנט, ואולי גם לסער משהו, אבל הם רבים על אותו קהל יעד. סער הצליח לשחק אותה פעמיים, לפחות עד עכשיו בקרב הזה. אחד, זה באיזשהם שיבוצים שכביכול אמורים להיות בום, נקרא לזה, מי אלקין ודני דיין, עד כמה שזה זה, ובני בגין, לא משנה, זה לא... את יודעת, זה לא השמות הכי גדולים בישראל, אבל עדיין זה איזשהו משהו, וגם הוא הצליח לייצר איזשהו מומנטום שכאילו ברור שהוא לא יישב עם נתניהו, למרות ששנינו יודעים שאחרי, ברגע שאחרי הכל נפתח, כן, מהשפה של עמיר פרץ ועד הזה. לא, עם גדעון סער לא. אני חושב שגם, הכל פתוח, ראינו כבר את השפה של עמיר פרץ וראינו כבר... אני מתפלט איך גדעון סער שולל ברגע את בן גביר, וברגע הוא שולל את נתניהו, אבל לא שולל את מרץ, בואי נגיד שחתימה זה לא חוזה מחייב, אוקיי? עכשיו, בנט... עובדה שהוא עשה את המהלך הגיוטי הזה. בשני הדברים האלה, בנט לא מצליח. זאת אומרת, גם השיבוצים שלו, הכי זה, זה ראש העיר מסדרות, באמת, זה כאילו... והשולמנים, וזה נתפס כאילו יותר מנגון ומנעקב, כל מי שהסכים שיכתבו את השם שלו. והדבר השני, זה התחושה שהוא גם מאבד מומנטום בנושא הזה של לא ברור אם הוא ילך, כן ילך, אגיד, משה פולטת פה, זה פולט שם. ואני חושש, אני אומר לך את האמת, יש לי חשש שבנט מתחיל איזושהי נפילת תלולה בסקרים, שיכולה להיגמר רע מאוד במציאות. אני אומרת לכם... מתי הרשימה עצמה חושבת שזה מספר המנדטים שהיא תקבל, כשאתה כבר לא מתחיל... חברים, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. אני אגיד לכם משפט, שימו לב לבנט, הוא התחיל בהתנתקות מגוש הימין. שימו לב לדבר הזה, יכול להיות שהעמדות שלו ימין, אני לא לוקחת לו את זה, אבל הוא התחיל בהתנתקות, הוא עושה מעשה ליברמן ב-2019, לאט לאט הוא בונה רשימה של כל מיני כחלונים כאלה. כלכלה, כאלה. יש לו התבטאויות נגד החרדים כמו ליברמן, והוא מתחיל התנתקות מהמחנה. לא, להיות לשון מוזניים. אני לא הייתי... אתה רק גרמן מקור ראשון, תודה רבה שהיית איתנו היום, היה מעניין מאוד. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו יושב ראש סיעת יהדות התורה, חבר הכנסת יצחק פינדרוס. שלום. שלום וברכה, אחר צהריים טובים. תשמע, אתה רואה את כל מה שקורה עכשיו, אני רוצה להתחיל לך בקורונה דווקא, ואני שומעת שדווקא בחברה החרדית מקדם ההדבקה הוא נמוך יותר מכלל החברה, זה נתונים שמשרד הבריאות מעלה אותם, אתה רואה, מצד שני, כל הזמן עכשיו רוצים לפתוח, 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 איפה אתה עומד בעניין הזה? א', אני חייב להגיד לך שהפתיחה שלך לא משמחת אותי. כי כל זמן שמקדם ההדבקה במדינת ישראל הוא גבוה, זה רע ליהודים. נכון. ואני, בניגוד לאחרים, לא מסתכל על החברה החרדית בפני עצמה, או על החברה, את יודעת מה, אפילו ערבית בפני עצמה, והיהודית בפני עצמה, בסופו של דבר במדינת ישראל יש כרגע קורונה. אנחנו זוכרים רק לפני שבועיים הפרות, ואתה יודע, דיבור מאוד נבזי בתקשורת. אל תקחי את זה אישית, אבל בניגוד אלייך אני לא בתקשורת, אז אני לא מחויב למה שהיה לפני שבועיים בתקשורת, ולא מה שיהיה עוד שבועיים בתקשורת, אני חייב לעובדות. עובדתית, היינו במצב לא טוב. עובדתית, הסגר השלישי לא עבד
באף מגזר, באף מקום, כמעט באף נושא, חוץ ממצוקה. זה לא הוריד את התחלואה, זה מה שטענו אז על נושא מערכת החינוך, זה מה שניתן גם היום על נושא מערכת החינוך. מקדם ההדבקה ירד במגזר החרדי, וואלה, איזה הפתעה, אפילו שהיו שני לוויות גדולות שבוע שעבר, אבל כן, בסופו של דבר אנחנו מתמודדים עם חיידק לא צפוי, עם חיידק בעייתי, כשאנחנו רואים שסגר שלישי לא זה מה שעבד, וצריך למצוא פתרונות ולהיות יותר יצירתי, גם חשבתי אז, גם היום. אומרת היום? אני גם חושב היום, לא צריך לפתוח, צריך להיות יצירתי. בסדר, גם בנושא החינוך, אני חושב שהדבר הנכון לעשות, אמרתי את זה לפני חודש, ודעתי, מה לעשות, לא השתנתה. אומרת היום דוקטור אלרועי פרייס, אם לא היה סגר, היינו היום במקום הרבה יותר גרוע. כלומר, גם אם אתה טוען שהסגר לא משפיע, גם הסגר, מה שהיה, שהוא לא היה מאוד מהודק, בסופו של דבר גם השפיע על אחוז ההדבקה. את יודעת, מאיפה היא יודעת? הרי בסופו של דבר היא טענה שזה יוריד וזה לא הוריד. אין עוד הכרחה. בסופו של דבר טענו שהלוויות במגזר החרדי והתפילות ברחבים פתוחים יגדילו, ובסופו מקדם ההדבקה יותר קטן. לכן, לצערי הרב, אין בזה מדע מדויק, ואנחנו לא יודעים. אנחנו יותר לא יודעים מי יודעים. אבל אנחנו יודעים דבר אחד שהוא ברור. כן. הקורונה מלווה אותנו, זה לא משהו חד פעמי לשבועיים שלוש, זה משהו שמלווה אותנו וצריך ללמוד לחיות לצידו. ולעשות את המקסימום במסגרת ההיגיון, במסגרת מה שאנחנו כן יודעים, על אף שהרוב אנחנו לא יודעים לעשות. ולמשל, נושא חינוך, נושא אירועים, נושא חתונות, נושא תפילות, נושא בתי כנסת, נושא מסחר, כל הדברים האלה צריך לעשות, איך עושים את זה במקסימום, זהירות. אז אם בחינוך צריך לפצל ולעשות כמה שיותר באוויר הפתוח, אם בתפילות צריך לפצל לעשות מקסימום באוויר זה הפתוח. זה באמת יכול אירועים... לעבוד, אתה מאמין בזה? חד משמעי. חד משמעי, זה יכול לעבוד כי הרבה יותר, בואי, אם את שואלת אותי, כן. מה הכי לא שואלת. עבד בסגר האחרון, כן. מה הכי לא עבד בסגר האחרון, ואני לא דוקטור אלרועי, אי אפשר להטיל סגר שלישי בתוך 9 חודשים על ציבור, הציבור לא מקבל את זה. ובסוף ראינו את זה בנתוני הווייז, וראינו את זה כשנסענו בכבישים בין עירוניים ב-11 בלילה. תסביר את נתוני הווייז, כי לפעמים הצופים לא מבינים את העניין הזה. נתוני הווייז, מה זה אומר? זה אומר שאם אני נסעתי ב-11 בלילה בכביש ירושלים תל אביב, ומה לעשות, החריגו אותי פוליטית שמותר לי לנסוע, הכבישים היו מלאים. אני יודע שיש ריבוי מועמדים עכשיו לכנסת, אבל לא ידעתי שהם כל כך הרבה. אם אני נוסע בכביש 6 והכביש מלא, ב-10:30 בלילה, אז זה אומר שזה לא עובד. לא, גם משרד הבריאות מקבל נתונים של תנועה. זה אומר שזה לא עובד. זה אומר שזה לא עובד, ומקדם ההדבקה, מה לעשות, גם לא ירד. אני אומר לכן, צריך לעבוד יותר חכם, לא אותם דברים שהתאימו במרץ שנה שעברה, מתאימים לפברואר 2021, צריך להיות הרבה יותר חכם, הרבה יותר נכון. תתמכו, רגע, שנייה, תתמכו בפתיחת מערכת החינוך באופן מיידי בימים הקרובים? אני חושב שצריך לפתוח את החינוך באופן זהיר, כפי שאמרתי, לפצל לקבוצות קטנות, לפצל יותר לאוויר הפתוח, לפצל יותר קבוצות, להיות הרבה יותר יצירתי ממה שהיינו עד היום. נוסיף לזה הוכחה, בסגר הראשון, בסגר השני, ההדבקה ירדה בבום אחרי שבועיים, ראינו, מי שבעה... לא היה וריאנט בריטי. לא משנה, אבל זה נמחק, אוקיי? הדבקה נמחקה. עכשיו הירידה היא בקושי תואמת לחיסונים, כי אנחנו יודעים שיש את החיסונים שאמורים להוריד, ואנחנו רואים איזו ירידה תלולה מינורית, מה שנקרא. אז כן, כנראה שהציבור פשוט לא שומר על הסגר. אני חייבת בכל זאת התייחסות שלך, כי תשמע, אי אפשר להתעלם, השבועיים, שלושה האחרונים עשו לא טוב לציבור החרדי במדינת ישראל. מה שראינו גם במערכת הפוליטית וגם במערכת התקשורתית, זה היה קטישה, באמת, הפכו את החברה החרדית לשק חבטות. זו הייתה הרגשה שלי מהצד. ועכשיו אנחנו רואים בעלי עסקים שאומרים, אנחנו פותחים למרות האיסור, ועל זה, אתה יודע, הסיקור הוא אחר, וגם התגובות של הפוליטיקאים אחרים, ואנחנו רואים כל מיני הפרות, אני מסתובבת, כשאני בתל אביב, אני רואה אנשים שם מסתובבים חופשי חופשי במרכז העיר, ובכל זאת, יש פה איזשהו אלמנט מאוד מאוד קיצוני ברגע שמדובר בחברה החרדית. בואי, להגיד שאני מופתע, אני זוכר את הנש קנטרול של שרנסקי, אולי יש כמה צעירים ששכחו, אבל היה כזה דבר, זה לא פעם ראשונה השימוש, זה מאוד קל, זה מאוד נוח, בטח בתסכול כלכלי. אבל יש פה איזושהי בעיה בתקשורת, בעיה בתקשורת. אני חושב שיש בעיה, כמו שאמרתי, כשאנשים מתוסכלים ובצדק, אנשי עסקים סובלים, אנשים סובלים, אנשים הילדים בבית ואין להם בית ספר לשלוח אותו, אז מאוד קל להוציא את התסכול על לוויה חרדית, ויותר קשה להוציא את התסכול הזה על לוויה ערבית. מאוד קל להוציא את התסכול על זה על קבוצה שרואים אותה מתפללים, מאשר על קבוצה של בעלי קניון, למשל, שפותחים, כי כולם מבינים שהם צריכים לפתוח בגלל העסקים שלהם. אני לא נעים לומר, אולי זה לא פוליטיקה קורית, לוקח את זה כמובן מאליו את ההסתה הזאת. אני כן חושב שאנחנו צריכים להתמודד עם זה.
אני חושב שהמציאות היא, כמו שאת אומרת, כולם רואים היום בבוקר את בעלי עסקים שפותחים לא חוקי ואף אחד זה לא מעניין, ראו את הלוויה בתמרה ואת אף אחד זה לא מעניין, יראו את הדברים האלה. אנחנו, לא חדש לנו הסוג התמודדות הזאת הציבורית, ואני מקווה שהגל האחור הזה יעבור מהר. טוב, בוא נדבר פוליטיקה. אתם עובדים בקמפיין בכל הכוח. אנחנו עובדים בקמפיין להביא את הבוחרים שלנו, שאנחנו מכירים נראה איזשהו שינוי בבחירות האלה? זהות, אנחנו מכירים אותה במספרי זהות, אנחנו מכירים אותה בכתובת מגורים, אנחנו מכירים אותה בשמות. אנחנו עובדים על מאגרי בוחרים מאוד מאוד ברורה. עליהם אנחנו נעבוד, ננסה לעשות הכל בשביל שלא תהיה זליגה. יש אכזבה מכם בגלל תקופת הקורונה? יש אכזבה בכל העולם מהשלטונות, כמו שאמרתי קודם, מאותו סיבה. כשאנשים מתוסכלים ונמצאים בבעיה כלכלית, כשאנשים מתוסכלים ונמצאים בבעיה אישית, אין ספק שזה משפיע על מי שנמצא בשלטון. אבל את שואלת אותי, האם בסוף יהיה לזה משמעות בקלפי? אני חושב שלא, כי לבוחר החרדי בסוף אין לו לאן לברוח. הוא יברח לבנט שתוקף אותו. סמוט. הוא יברח לשר שמסביר שהוא לא בדיוק עם החרדים, הוא עם ובלי. הוא יברח לסמוטריץ' שבסוף הוא יודע שהוא לא מייצג אותו, הוא מייצג את הציונות הדתית ולא אותו. אני חושב שהבוחר החרדי מספיק אינטליגנטי, יודע, יחזור הביתה, על אף התסכול שלו, דרך אגב, גם לי יש תסכול. יש תסכול הרבה בהחלטות הממשלה, אני לא צריך ללכת לבוחרים, גם אני כנבחר, יש לי המון המון תסכולים, יש לי ביקורת. שבוע שעבר היה לי תקרית קשה עם הליכוד, הנושא של סגירת התעופה, כי חשבתי שזה לא נעשה נכון ומספיק נכון. יש לכולנו מה לומר, אבל בסוף, טוב. גם עם זה שהתווכחתי בליכוד שבוע שעבר, לא אומר שאנחנו לא הולכים לתמוך בנתניהו יום אחרי הבחירות. אתה מקבל הרבה פעולות בנושא הזה של התעופה של הטיסות, וזה זה ברמה כזאת. עשרות, אם לא מאות פניות, זה יתנהל כמו חלם. אני רק אומר לך, אני אתן לך דוגמה קלאסית. ביום שישי, הממשלה הוציאה הודעה שב... בשביל החודש ייפתח אתר לוועדת חריגים, כי מתבטלת הוועדת חריגים הקודמת, עד לשעה 2:30-3, יכול להיות שאני טועה ברבע שעה, לא היה החלטה מי מנהל את הוועדה החדשה, אבל מ-7 בבוקר אין את הוועדה הישנה, מי מנהל את הוועדה החדשה ובאיזה אתר ואיפה מגישים בקשה. תתארו לעצמכם שעומד אדם, סליחה, לפני לוויה של אבא שלו, והוא אפילו לא יודע איפה הוא יכול להגיש בקשה בשביל להגיע לארץ, סוף סוף בשעה 2:30 הוחלט, הוגשה לממשלה הצעת החלטה שצריך ינק ביעמוד בראש הוועדה ונפתח אתר, ואני מקווה שזה... אני מבינה ששטייניץ עומד בראש ועדת החריגים, או שאני... זה בדיוק, על זה אני מדבר. שטייניץ עמד עד 7 בבוקר היום, מ-7 עד 2. לא היה, מ-2:30 הוא הוחלט ש... פספסתי את זה, אוקיי, אני יודעת ששטייניץ שם עומד בראש הוועדה. את פספסת, אבל אותו אדם שנמצא כרגע בניו יורק, ולא יודע אם יש טיסה בניו יורק, ולא יודע איפה הוא ועדה ואיפה הוא מגיש בקשה. חפש את הטלפון של שטייניץ ושולחים אותו לנגב. לא, ואמרו לו, אין לנו לאן לשלוח אותך, כי עוד אין החלטה. כן, טוב, נגעת בבנט, הזכרת את בנט, למה הוא תוקף אתכם? הוא אומר לפני כמה שבועות בראיון מדינה חרדית בתוך מדינה, ציוץ בטוויטר שהוא מדבר על... זה פוליטיקל קורקט, כי זה עובד. כי זה משהו שעובר לסוחר. אבל בנט... תמונות של שתי לבנות, מה זה משנה? אנשים, סליחי לי שאני אומר לך את זה, אנשים אין להם עמדה. יש להם רק מה אומרים להם הסוקרים והיועצי דעת קהל שלהם, זה בדיוק מה שמציק להם ומה שהם רוצים למה שהם רוצים להתייחס. מה לעשות? זה עובר מסך, זה טוב לומר את זה, כי כולם כועסים, כולם ראו תמונות של הרב קניבסקי או של הרב אדלשטיין או של רב אחר או לוויה כזו אחרת. זה טוב לתקוף, זה יכול להביא אולי כמה קולות. מה, הוא מתנתק מכם? מה, זה בגלל שדרי אמר שבמסע ומתן היה כך וכך? אז וי, הכל... שום דבר לא אישי, הכל ביזנס. הוא מרגיש... הכל אלקטורלי. אלקטורלית, הוא מרגיש שזה אולי יביא לו עוד 2-3 קולות מאנשים שעל הגדר, זה יכול לעשות כמה שקולות. אם תצטרכו בבוא היום לשבת איתו בקואליציה, הכל פתוח, אתם לא שוללים את בנט, יושבים איתו, הכל בסדר. אנחנו לא שללנו אף אחד, אנחנו לא מאלה ששוללים, אנחנו כן שוללים מהם קווי יסוד. זה לא משהו שמדברים עליו אולי במערכת בחירות, אבל כן, הקווי יסוד, איך מדינת ישראל תתנהל, האם היא תהיה מדינה יהודית או לא, כמה יהיה שלטון, המערכת, היועצים המשפטיים בבתי המשפט הוא משמעותי, מה יהיה העמדות בנושא שבת הוא משמעותי, מה יהיה העמדות בכל הנושאים של מדינת ישראל כמדינה יהודית, אלה הדברים המשמעותיים, כל מי שירצה להצטרף לקווי יסוד כאלה, אני מקווה שהרב גפני ירכיב את הממשלה, אבל אם זה לא יקרה, אז מישהו אחר שירכיב את הממשלה ויהיה בעמדות. אתם תמליצו על נתניהו, הסיפור הזה... אמרתי, המלצה הראשונה שלנו זה על הרב גפני. אם יתברר שהרב גפני לא יכול להרכיב ממשלה, אז אנחנו נלך על נתניהו. ולא תשבו בממשלה עם שר, את זה כבר אמרת. לא נשב איתו בממשלה, אם הוא יצטרף לקווי יסוד שיודגשו בממשלה הזאת, שיורכב על ידי גוש הימין דתי, והוא רוצה להצטרף, להפר את ההבטחה שלו אצל בית הדין של אופירה וברקו, אז אנחנו... אבל ראשות ממשלה עם שר לראשות ממשלה?
בואי, הוא לא מייצג היום את הגוש הימין דתיים, הוא לא נמצא שם בגוש הזה, הוא נמצא בגוש אחר, הוא נמצא בגוש שקורא לעצמו רק לא ביבי, שמבחינתי הוא גוש רק לא מדינה יהודית, ישראל כמדינה יהודית. אנחנו רואים גם את העמדות שהוא מנסה להציג בשביל להצדיק את עצמו שהוא בגוש הזה, העמדות בנושא חוק המרכולים, העמדות בנושא שבת, העמדות בנושא זכויות של האטאבים, כל הדברים האלה אנחנו רואים, כי הוא כרגע לא מייצג את הגוש הזה. אם צער יבחר לראשות הליכוד, יכול להיות שאנחנו נשב איתו בראשות הממשלה. גרינצייג, שלך. תראי, האומס, אני מכיר קצת את הלשכה של הרב פינדרוס, ומה שקורה שם בתקופה האחרונה זה מטורף, כי באמת גם הבלבול, גם הנושא של חול, גם הנושא של מוסדות חינוך, גם הנושא של אנשים, באמת, אנשים מוצאים את עצמו כל הזמן בין הפטיש לסדן, והציבור החרדי אוכל, את יודעת, את הנזק מכל הכיוונים, גם התדמיתי וגם המעשי, אין לו דרך פה להתמודד עם הדבר הזה, זה באמת לא נתפס. ואת יודע מה, אני חושב עכשיו על פורים ועל פסח, אתם יודעים איך להיערך לזה, מה הולך לקרות? יש איזה דיבור על עוד סגר, על הערכה של הסגר? אבי, בוא נגיד לך את האמת. אנחנו נמצאים היום ביום ראשון. הורי הילדים לכיתות י' י' ב' במגזר, אין להם שום מושג מה יהיה ביום שלישי, ואתה מצפה ממני לענות לך על עוד 3 שבועות בפורים. זה בדיוק עוד 3 שבועות סעודות. אבל זה סעודות. ופחות יהיו עוד 3 שבועות. הממשלה ישבה ביום חמישי בלילה, עד יום שישי בבוקר, לא ידענו אם הסגר ממשיך אחרי 7 בבוקר ביום שישי או לא. אני לא מאשים רק את הממשלה. זה נכון שזה, כמו שאמרה קודם יערה, זה המוטציה הבריטית, זה החוסר ידיעה והחוסר, מה, כמה החיסונים ישפיעו, כמה הם לא ישפיעו, כמה ישפיע האי-סגר לצורך העניין שהולך להתחיל מהיום בבוקר, שאנחנו עוד לא יודעים בדיוק מה המשמעות שלו ומה לא, אנחנו עוד לא יודעים. ברור לכולם שאם תהיה תחלואה גבוהה בערב פורים, אנחנו כמגזר, עזוב את הממשלה, נצטרך לעשות הכל בשביל שפורים יתנהל יותר דומה לפסח שנה שעברה באשר לפורים שנה שעברה. כן. חד משמעית, זה ברור, האחריות הציבורית. שאלה ממש קצרה לסיום. ראית את ההערה של מנדלבליט, אני נועל אותו בכוונה לנתניהו, הוא השאיר את המיקרופון פתוח בישיבת קבינט הקורונה? וגם קיבל הערה מגנץ מיד פתוח לשם, זה פתוח. אני רוצה להזכיר לך ולצופים, יהדות התורה הגישה הצעות חוק להגבלת כהונתם של יועצים משפטיים ברשויות המקומיות ובמשרדי ממשלה, לפני, אם אני לא טועה, 12 שנה. מי שעמד בפרץ ולא נתן לנו להתקדם בחוקים האלה, היה בזמנו הליכוד. לצערי הרב, אבל לשמחתי, לצערי הרב מסיבות צדדיות, אבל לשמחתי בסופו של דבר, היום יש, חוץ מאותם 7 חברי כנסת של יהדות התורה, יש היום 55 חברי כנסת בכנסת שיודעים שאחת הבעיות המרכזיות של השלטון במדינת ישראל, זה הניהול השליטה. האם יועץ משפטי מנהל את זה? האם יועץ משפטי של משרד? האם יועץ משפטי של עירייה? או יועץ משפטי לממשלה מנהל את המדיניות? או בסוף מדיניות מתנהלת על ידי שרים, על ידי נבחרים? זה משהו שיצטרך להיפטר. התקווה שלנו, כשאנחנו רוצים, כן, שהגוש ימין דתיים שדיברתי עליו קודם, יהיה 62 מדתיים, זה חלק מהרצון שלנו. חלק מהרצון שלנו זה לשנות את אותו התנהלות, שאנשים יוכלו לנהל את המדיניות שלהם, לא שאני מסכים עם כל המדיניות של כל חברי הליכוד או הבית היהודי, אבל בסוף, או ימינה, או whatever, בסוף צריכה להיות מישהו שהוא מנהל את זה, ולא מישהו שבא עם כותרות משפטיות. אין משילות. חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יהדות התורה, תודה שהגעת לאולפן. נשמח שתבוא גם בעתיד. פרסומות מאוד קצרות, חוזרים. טוב, אנחנו לנושא הבא, בית הדין הבינלאומי בהאג דורש לחקור את מדינת ישראל על פשעי מלחמה. מצטרפת אלינו חברת הכנסת מיכל קוטלר וון, שלום לך. שלום. וצריך להגיד שאת גם מתאמת פעילות הכנסת בסוגיית בית הדין בהאג, מטעם מינוי של יושב ראש הכנסת לוין, ואת עוסקת בעניין הזה כל השנה ולא רק עכשיו. איך את רואה את הסוגיה הזו? אני אגיד כמה דברים. קודם כל, אכן, זה מה שהכניס אותי לכנסת, מלווה אותי בפעילותי בכנסת, וימשיך ללוות אותי גם מחוץ לכנסת בהמשך. חשוב מאוד שיריב לוין, שיור הכנסת, זיהה את חשיבות קיומו של דיון בתוך הכנסת. את הנושא הזה שמשפיע על כלל אזרחי מדינת ישראל, יכול מאוד להיות גם בקרוב יותר ממה שצפינו, או היינו צריכים לצפות. והחשיבות שהדיון יתקיים דווקא סביב שולחנות קבלת ההחלטות בוועדות השונות, וגם על ידי חברי הכנסת, כשאנחנו בשיח מתמשך עם עמיתינו ועמיתותינו הפרלמנטריים מרחבי העולם, בכל מיני הזדמנויות. הדיון... תתני לי, תמחיש לי את המשמעות
של החלטה כזאת של בית הדין הבינלאומי בהאג. אני רוצה להסביר את ההחלטה עצמה. בהחלטה קיבלה על עצמה התובעת החלטה, אגב, החלטה של רוב, למרות שיש שם גם חוות דעת, נכון מאוד, וחשוב מאוד לקרוא דווקא את חוות הדעת של קובץ', וההחלטה בעצם אומרת שבניגוד לעקרונות הדין הבינלאומי, יש לבית הדין סמכות שיפוטית. במקרה של מדינה שאיננה קיימת, הווה אומר פלסטין, על מדינה שאיננה חברה בבית הדין, שזה פשוט מקעקע שני עקרונות. אז יש להם בכלל, יש להם בכלל, באמת, אז את אומרת סמכות, יש סמכות, אמרת, מדינה לא קיימת, הביאה את הדרישה, והם דנים במדינה שלא חברה. שאיננה חברה, אכן. ומבחינה משפטית, חשוב להבין שלא רק שיש דעת מיעוט של קובץ', אלא שיש שבע מדינות ורשימה ארוכה מאוד של מומחים. ארצות הברית גם לא חברה, אבל... כמו שאפגניסטן גם היה כלול הרי בסיפור הזה. אתה צודק, אתה צודק, אבל עוד יותר חשוב להבין שמדינות הגישו את עמדתן נגד בדיוק הנושא הזה, באמירה מאוד ברורה שאין סמכות לבית הדין, א', וב', חשוב להבין פה גם לומר את הנושא הזה של עקרון המשלימות. למדינת ישראל יש מערכת משפט, אפשר לאהוב אותה, אפשר לא לאהוב אותה, יש לה מחויבות לשלטון החוק. בית הדין הזה הוקם כמה שנקרא Court of Last Resort, כממש ההזדמנות האחרונה, למי שאין בפניהם שלטון חוק או בית דין לפנות עליו, לסעד כשיש הפרות זכויות אדם בוטות. עכשיו, אנחנו חיים בעולם שבו מיליון אויגורים בסין, ואיראן שתולה עיתונאים ונשים, ובסוריה אנחנו יודעים על, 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 על הפרות זכויות אדם חמורות, ואני לא צריכה להמשיך את הרשימה בוונצואלה, וגם ברצועת עזה. זה לא חדש לנו התמודדות עם אנטישמיות, אבל דווקא בגלל זה אני רוצה לשאול אותך, מה הסיכויים באמת? הרי אנחנו מכירים את הגופים האלה הבינלאומיים, תמיד היו נגדנו, תמיד היה שם רוב נגדנו, גם אם יש איזה מיעוט שאפשר ליהנות לחייך לרגע, זה לא באמת. בסוף, ברגע האמת, אנחנו תמיד נפסיד במקומות האלה, זכורה. אז אני רוצה להרער על ההנחה הזאת, מהו תפקידה של מדינת ישראל, ובמקרה הזה, מהו תפקידי שלי, בתור נציגת הכנסת. כיוון שזה לא נושא לא משפטי ולא דיפלומטי, זה נושא פוליטי. אנחנו מבינים שהכרעתו של בית הדין היא פוליטית, וככזו, מחויבותה של מדינת ישראל כדי להגן על אזרחיה, ואגב, על מפקדיה, על בניה שנלחמו ב-2014, כדי, אנחנו עוד לא יודעים, זה יכול לקחת חודשים, זה יכול לקחת שנים, זה יכול לא לקרות הפעם, אבל זה יקרה מתישהו, ומחויבותינו כפרלמנטרים, לחייב ולבקש ולדרוש מעמיתינו ועמיתותינו, כפי שאמרתי, שמממנים את בית הדין הזה, שהגישו חוות דעת שהתעלמו מהם בהחלטת בית הדין הזה, וגם מדינות שהן כן חברות לאמנת רומא וכן חברות בבית הדין, שהן תיקחנה אחריות, לדרוש אחריותיות, ואני אגיד עוד דבר נוסף. כן. הוגש לבית הדין דוח מתוך הכרה שהוא זקוק לרפורמה. התבקש, אגב, כולל מיודענו, גולדסטון, שישב כחלק מהמומחים שהתבקשו לכתוב את הדוח הזה, מתוך הבנה שכדי שבית הדין הזה ימלא את יעודו על אפר השואה, כן? כדי להגן על מי שאין להם מי שיגן וישמיע את כולם, כדי שהוא ימלא את יעודו, הוא חייב רפורמה, כדי שהוא לא יקבל החלטות פה. כמה אחרי מלחמת העולם השנייה, צריך להגיד, כן, זה גם זה היה לפני. לא, הוא קם אחרי, בעקבות מלחמת העולם השנייה, ואני רוצה לומר על עקרונות של הדין הבינלאומי. המקרה היחיד בעצם שהוא עד היום כחף במשמעותי, זה שאצל מילוסביץ' שם בסביבה של קוסובו והבלקן, לא היה לו באמת, עד היום חוץ מזה לא היה לו איזה משהו. אתה צודק, כיוון שאמנת רומא בעצם, בסופו של דבר, רק היא נכנסה בשלב וכולי. אבל זאת בדיוק הנקודה, כדי שבית הדין הזה ימלא את מחויבותו, כדי שיהיה סיכוי, אז הרפורמה בנקודה הזאת היא חיונית, וגם אנחנו יודעים שעומד בפני החלפה, התפקיד הטובת עומד בפני החלפה. הקיץ, היא אמורה להתחלף בעצם. אלה ימים מאוד חשובים. את חושבת שיש משמעות לחילופי השלטון בארצות הברית, הנשיאות שם? בוא נגיד ככה, כשטראמפ היה נשיא, הם היו מקבלים כזו החלטה? אני אגיד, אני אגיד משהו, רגע, לא מילה אחת שאני צריך להעיר, אבל צריך לזכור שארצות הברית לא כלולה בבית הדין בהאג, והיא גם לא תוכל להיות כלולה. יש פה אווירה בינלאומית. אני רק אומר, זה לא רק זה, אלא שהיא גם היום הוציאה הבהרה שהיא מתנגדת להחלטת בית הדין, אבל אני אומר, איפה ההזדמנות בשיח עם ארצות הברית, בסדר? יש פה הזדמנות מאוד מאוד חשובה שצריך גם למנף אותה וגם לזהות אותה קודם כל. כדי שארצות הברית תוכל להיכנס חזרה, לקחת את תפקידה, גם, אגב, כשאנחנו מדברים על מה יהיה עם איראן ומה לא יהיה עם איראן וכו', היא חייבת לקבל את השינויים שקרו באזור שלנו, שבאים לידי ביטוי, אגב, גם בהסכמי אברהם. כחלק מהנושא הזה,
זאת הזדמנות נוספת לקיים את השיח הזה עם ארצות הברית על בסיס האינטרסים המשותפים של כולנו כנאמני הדין הבינלאומי וזכויות האדם, כדי שארצות הברית גם תדרוש מהמדינות המממנות, החברות באמנת רומא, החברות בבית הדין, וגם מהפלסטינים, שאני רוצה להזכיר לנו, אמנם לא טענו את זה מספיק חזק אז, אבל הפלסטינים בעצם הגשת התלונה הנוכחית שתתברר, הם הפרו את הסכמי אוסלו. חייבים לדרוש על כך דין קורבן. אם יש עוד איזשהו סממן שהסכמי אוסלו לא קיימים. אז אני אזכיר שאי אפשר לאחוז בחבל בשני קצותיו. אנחנו שוחחנו על זה בכמה הקשרים. כפי שאת יודעת, בהקשר הזה, הרשות הפלסטינית שהגישה גם בשם השלטון בעזה, השלטון בעזה מחזיק עד היום, בדיוק באותם ימים של המלחמה שעומדים לחקור אותה של 2014, שני חללים, אדר גולדין ואורון שאול, שני אזרחים ישראלים, אברה מגיסטו ואישה מסייד, אנחנו חייבים לטעון את... לסיום, אני חייבת לשאול. לזכור שהטובה תצהירה שהיא גם הצד השני, כביכול גם הצד השני פתוח. לא, הסיפור עם הסכמי אוסלו הוא מאוד מעניין ורלוונטי, הסיפור עם הסכמי אוסלו. משפט לקראת סיום, אני חייבת לשאול. הם מסתמכים בבית הדין הבינלאומי גם על דוחות של בצלם, ובעיקר על דוחות של ארגון בצלם הישראלי. כן, זה... האמת שזה כבר לא משנה. זה לא משנה כיוון שהארגון בצלם הישראלי ממומן בעיקרו כרובו על ידי ממשלות זרות ואירופאיות. אז קוראים לו ארגון בצלם, הוא לא עוסק בתיקון הפרות זכויות אדם פנים ישראלי. ראיתי כותרת הבוקר בארץ, הג שמח, של גדעון לוי. אז, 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 אז את מבינה, יערה, שבסופו של דבר, השיח שאנחנו צריכים לקיים הוא דווקא עם שבע המדינות ושלל הארגונים ומומחי הדין הבינלאומי שהגישו דווקא מתוך מי שמכירים את עקרונות בית הדין ועקרונות המשפט הבינלאומי, הגישו את התנגדותם לסמכותה של, של התובעת לקחת את האפשרות לחקור את הטענות שהוגשו לפניה. ואני לא רואה את בצלם בשונה מכל ארגון אחר. אגב, כן, בית הדין נפגש עם ארגונים תומכי טרור, כולל עם תומכי טרור בעצמם, כדי לאסוף את המידע. אז בצלם, הוא טוב. עוד ארגון שהוא אסף ממנו מידע. לא הספקתי לדבר איתך על הנרצחת בסוף השבוע, דיין הרז, וקודם כל, זה טרגדיה אמיתית, אבל אולי מהלכים, אולי את יודעת מה במשפט, כי עורך הדין ציון אמיר כבר איתנו, אולי במשפט, מה הכנסת והממשלה צריכים לעשות בעניין הזה של רצח נשים? קודם כל, הדבר הראשון יהיה זה שאסור לחכות לרצח הבא וליתומים הבאים. אנחנו חייבים לזהות את הכלים הקיימים ויש לזכרה של מיכל סלע, כדי להנגיש לציבור ולייצר את המנגנונים ההוליסטיים, כדי אפשר להגיד שהכתובת לא הייתה על הקיר, אבל תמיד הכתובת על הקיר, רק אולי לא ראינו אותה ולא ידענו שהיא שם ולא ידענו לזהות אותה. זו תפקידה של הכנסת ושל ההנהגה הנבחרת. כן. מיכל קוטלרבון, חברת הכנסת, תודה רבה שהיית איתנו כאן. תודה רבה. טוב, ציון אמיר, עורך הדין ציון אמיר כבר איתנו. שלום כבודו. שלום יערה. מה שלומך? נהדר, בימים כאלה, אבל לא חג שמח. לא חג שמח. אתה רוצה להתייחס לעניין הזה, או שנעבור למשפט ראש הממשלה נתניהו? למשפט קצר כן. מאוד, החלטה פוליטית איומה, עלובה. רבויה צביעות, עבריינית ממש, שלא עושה לא משפט ולא צדק עם שום דבר, הכל פוליטיקה מהסוג המסוכן ביותר והחמור ביותר. טוב, בוא נדבר, ראש הממשלה מחר מתייצב למשפט בשעה, לדיון במשפטו בשעה 9:00. איך אתה רואה את הדבר הזה? קיום של המשפט במהלך מערכת בחירות, ראינו את ההתבטאות של יושב ראש הכנסת יריב לוין רק הבוקר בישראל היום? תראי, נגיד כמה דברים. אחד, בית משפט כמובן יש לו פררוגטיבה לקבוע מתי שהוא רוצה את הדיונים, לפני בחירות, אחרי בחירות, וזה בסדר. השאלה היא, האם כל דבר שנתון בסמכותך, האם זה נכון לעשות אותו? ואני חושב שגם מראית פני הדברים, וגם חשיבותו של המשפט הזה, וגם חשיבותה של דמוקרטיה שצריכה להתנהל בנחת ולאפשר בחירות ללא שמיעת משפט בתוך פרק זמן שהוא צריך להודות, הוא חריג. כל משפט שאנחנו מגיעים לישיבת ההקראה או תחילת המשפט, תמיד, אבל תמיד, המשפט יישמע חודשים אחדים, לפעמים יותר מזה, לאחר ישיבת ההקראה, או תחילת המשפט, מה שאנחנו אומרים. לכן, אין לי מושג מה השופטים הולכים להחליט, אם היו מקשיבים לקולות האלה,
אני חושב שהם צריכים לקבוע את זה אחרי הבחירות, ללא כל צל של ספק. יש ציבור גדול מאוד במדינה שרוצה לתת אמון מלא בבית המשפט, ואמון כזה עלול להיפגע אם תהיה תחושה, אפילו אם היא איננה נכונה, שבית המשפט חס וחלילה שוקל שיקולים מהסוג הזה. כן, ואני טוב. חושב שבית כן. משפט לא שוקל את השיקולים האלה, אבל חשובה מראית פני הדברים. אז לפי התיאוריה שלך, מחר שאמור להיקבע הדיונים הבאים, לפי התיאוריה שלך, אם בית המשפט באמת מתחשב במה שקורה בציבוריות הישראלית, הוא צריך לערוך את אותם דיונים לאחר הבחירות. ללא צל של ספק. מעניין. טוב, אני קושרת את זה, בגלל שדיברת על אמון הציבור, גם לאמירה של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, אני נועל אותו בכוונה לראש הממשלה נתניהו, בהיבט הזה של האמון הציבור במערכת. תשמע, אתה מדבר על בית המשפט, אתה מדבר עליו בכבוד גדול, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים פה מערכת, גם של משפטנים, גם של שופטים, שמה נגיד, לא מאוד מתחשבים בדעת הקהל, ואומרים את האמירות ועושים את המהלכים, כפי שהם רואים אותם לנכון, אני מצרפת לזה גם את כל המהלך של הפרקליטות מול עורך הדין בן צור בשבוע שעבר. תראי, יערה, אנחנו חייבים להניח כמה הנחות כשאנחנו דנים בסוגיות החשובות האלה. קודם כל, שמערכת המשפט צריכה להיות עצמאית בקבלת ההחלטות שלה, ששום דבר, זולת מוראו של החוק, אסור שיפעיל את השפעתו על שום שופט בישראל, אוי ואבוי. לכן אנחנו חייבים להניח שבית משפט מתנהל באופן מקצועי, מתוך רצון אחד ויחיד, ולחתור לתכלית של חשיפת האמת. בדרך לשם, אחרי שאמרנו את הכלל הזה, חייבים לזכור שזה לא תמיד פשוט ליישום. חשוב מאוד להפעיל את זה בתבונה, במידתיות ובמראית פני הדברים. וגם הפסיקה של בית המשפט העליון מדברת על כך, ששופטים הם לא מלאכים והם בני אדם, ועלולים להיות מוטים ומושפעים מתקשורת שחורצת דין בטרם עת, מאווירה ציבורית וכן הלאה, כאלה שיקולים. זה נאמר כי בית משפט העליון מבין שגם שופטים יכולים להיות מושפעים ממשהו, ולכן צריך כללים מאוד מאוד נוקשים בעניין הזה, ולכן אני שוב לא אכנס לוויכוחים ולהתחות האשמה בין היועץ המשפטי או בין הפרקליטות לבין ראש הממשלה. דבר אחד ברור, כל פעם שבציבור תהיה תחושה שמתקבלות החלטות על רקע לא ענייני, מי שמפסיד, המפסיד הגדול, זה מערכת המשפט. אמון הציבור נפגע. גם פוליטיקאים יכולים להיפגע, גם המוסדות האלה יכולים להיפגע. אבל לכן חשוב מאוד שהשופטים יהיו קשובים גם לקולות האלה. כן. טוב, אני... קשה לי קצת עם מה שאתה אומר, בהבנה, ראינו רק בשבוע שעבר דיון בחוקי יסוד, ומה שנקרא, הם שומטים את הקרקע ש... כן. יערה, אגב, הדיון הזה בחוקי היסוד, כן. הדיון הזה בחוקי היסוד הוא דבר קשה מאוד. חלק מהעתירות האלה, לפי הבנתי, ואני חושב שיש הרבה שמסכימים עם זה, היו צריכים, העתירות האלה, להיגמר במזכירות. הם עוברים לשופט, ושופט מעיף אותם לתוהו ממנו הם באו. כן. לקיים דיון בשאלת תוקפו של חוק יסוד, זה הליך כל כך חריג לשיטה הדמוקרטית, כמעט בכל הדמוקרטיות הגדולות והחשובות בעולם. כן, אין רק, כמעט תקדים. רק נזכיר שמי שנתן את המשמעות הכל כך עליונה הזאת לחוקי יסוד, זה אהרון ברק בעצמו. ועכשיו בית המשפט עושה את התרגיל הזה וזה לא סתם. אז אם אנחנו מדברים על אמון במערכת המשפט, אז זה אחד מה שנקרא המקלות בגלגלים, אם הם רוצים את מה שנקרא שיראו את האמון, אז הציבור מאבד אותם. אבי גרינצייג, כן. כן, עורך הדין אמיר, אתה יש לך ניסיון ארוך מול מערכת המשפט והפרקליטות בפרט, ואני הייתי רוצה לדעת אם נתקלת, אם יצא לך בעבר להתקל בכאלה מקרים שכתב אישום שחוזר ומתוקן שוב ושוב, והשחרות והסתרות, והבית המשפט מורה לפרקליטות לספק איזשהו מסמך והוא לא מקבל אותו. ראית פעם תיק כזה באיזשהו מקום, תיק מורכב עד כדי כך? לא, צריך לומר את האמת, לא הרבה מקרים כאלה נתקלנו בהם, של טענות מקדמיות חוזרות ונשנות, ושחלק מהן מתקבל על ידי בית המשפט. בית משפט מורה לפרקליטות לפעול בהתאם למתווה מסוים,
הסיפור שעכשיו נגעת בו, העניין של קבלת אישורים של היועץ המשפטי, שמדברים בצורה ברורה, חדה וחד משמעית, לגבי פתיחת החקירה, אנחנו רואים פה איזושהי התנהלות שמעוררת קושי, אולי אפילו קושי גדול, את זה אנחנו נדע אחרי שבית המשפט יקבל את האישורים, או מה שנחזה להיות, אישורים לפתיחת החקירה, ואז מה שמושחר, כן, אבל כל התעלולים האלה שאתה רואה בינתיים, של חצי תשובה ותשובה ומחצה והסתרות, ראית פעם התנהלות כזאת של פרקליטות בתיק, שהיא אומרת, היא במקום לתת את מה שבית המשפט נותן, היא אומר לה, היא מתחילה לספק כל מיני מוצא אלגנטי כזה, ולא לא בדיוק ישר? אבי, אני לא אגיד תעלולים, אבל אני כן אומר את זה אחרי שבית משפט, שלושת השופטים, יראו את האישורים האלה, ויראו את ההשחרות, ויראו מה שהשחירו, הם מקבלים את הכל, והם יביעו מחאה, או יעבירו ביקורת על ההתנהלות הזאת, תזמינו אותי שוב ונדבר על כך. Mm-hmm. יכול להיות שיש הסבר טוב לכל הדברים, ויכול להיות שיש הסבר רע מאוד לכל הדברים, אם זה ילך למקום שאתה מדבר עליו, כן. זה, אני רוצה לדבר במונחים של רעידת אדמה, אבל לחלוטין זה תהיה מכה קשה מאוד, לא רק למי שעומד לדין, אלא גם אולי למי שמגיש כתבי אישום בפרשה הזאת. צריך להיות זהיר ולחכות למוצא פיו של בית המשפט. טוב. עורך דין ציון אמיר, סינדלת את עצמך שתעלה אצלנו גם בהמשך, היה מעניין מאוד. תודה רבה על הדברים. תודה, תודה. אנחנו רוצים לעבור, צריך להגיד רק, אבי, עוד לא, אם עוד לא התקנו והתקנו, אבל נגיד שוב, מחר השידור יעבור בשמונה בבוקר כאן מאולפן בועז גולני, אנחנו נהיה בשטח בבית המשפט, נסקר הכל, נעביר... שידור אורך שכמה שעות, ואני אוסיף שלא בטוח שכמה שעות מספיקות בשביל לדבר על כל מה שקורה במשפט. בוודאי שלא, אבל אנחנו עוקבים בכל התוכניות שלנו, אז זה... טוב, אנחנו רוצים לעבור לשוחח עם אורה קורזין, יושב ראש ויצו ישראל. אורה, שלום. אורה, שלום. שלום לכם. טוב, אנחנו רוצים לדבר איתך, באמת, אירוע קשה, טרגדיה קשה מאוד, בסוף השבוע, רצח של דיינה רז, על ידי בעלה אמיר רז, השם מותר לפרסום אתמול בלילה, שוטר בתחנת מודיעין. קודם כל, התייחסות שלך באמת לאירוע הזה, אני שומעת כל מיני אמירות, כן היו סימנים מקדימים, לא היו סימנים מקדימים, אני נותנת לך את הבמה. תודה. קודם כל, ערב טוב. אני חושבת שחשוב שנדבר על זה שראשית, מתחילת השנה נרצחו לטרישיה לני פוינטר ודניאלה רז רק ביום שישי. זה שתי נשים שנרצחות מתחילת השנה. לא מסיקים לדבר על הנושא הזה של משפחה נורמטיבית או לא נורמטיבית, ותסתכלו, מבחן התוצאה הוא לא רלוונטי להגדרות האלה יותר, ומה שרלוונטי זה שאנחנו שוב דוהרות לאותה סטטיסטיקה שנתית מטורפת של 20 נשים שנרצחות בשנה. אנחנו רואות את המגפה הזאת של הטרור כלפי נשים כמגפה בצל המגפה של הקורונה, ואנחנו רואים אני לא הייתי הולכת על ההשוואה הזאת, אני חושבת שאנחנו צריכים, לא הייתי הולכת על ההשוואה הזאת בסופו של דבר, אבל בסדר. זאת הגדרה שהאום הגדיר אותה, מגפה בצל המגפה. אני חושבת שהחומרה של הדברים היא מאוד מאוד קשה. אנחנו רואים שהבידוד והסגרים מביאים אותנו למקום שהאלימות גואה, והמשבר הקורונה מכניס הרבה מאוד משפחות, כמו המשפחה הזאת, שיכול להיות שלא הייתה לפני כן במעגל האלימות, אבל עכשיו הקורונה הכניסה אותה לתוך מעגל האלימות, כי מצב קיצון שגורר ומביא אותנו למצבי קיצון אחרים, ואני מעריכה שסימנים מקדימים היו, אבל גם אם לא היו, אני חושבת שיש פה אחריות מאוד גדולה, גם לנו, כמי שהיה כסביבה ששמעה צעקות, השכנים מדברים על זה ששמעו צעקות, אנחנו חייבים להגדיל את המודעות שלנו כחברה, לא תרניים, אם אנחנו שומעים צעקות, למען הסר ספק, אין ספק, דופקים כן. בדלת, שואלים, הכל בסדר. כן, ראינו גם את התשדיר של... ראינו גם את התשדיר על שירה איזקוב, צריך להגיד, התשדיר על שירה איזקוב, ששמעו את הצעקות שלה וככה היא ניצלה בעזרת שכנים עם תושייה רבה. נכון. ובכל זאת... שירה בעצם ניצלה בזכות השכנים שלה. כן, נכון. אני ככה, תראי, אני...
שוב, אני קוראת בסוף השבוע האחרון, נחשפתי להמון פוסטים על כן על הסימנים המקדימים ועל כן איך לזהות, ובכל זאת אני רוצה הפנייה שלך, אם יש תחושה של מצוקה או יש תחושה שמישהו אחר נמצא במצוקה, מה לעשות ולמי לפנות באירוע כזה? אני מבקשת, כמו שביקשתי כבר בעבר וגם היום, אני מבקשת יותר מתמיד, כל אחת ואחת מאיתנו שחוששת שהיא נמצאת במערכת אלימה, שחוששת שחברה, שכנה, אחות נמצאת במערכת אלימה, חייבת להתקשר ל-118, זה קו החירום, או לחליפין, אפשר להתקשר אלינו לכוכבית 3980, לויצו, ולקבל עצה מה לעשות. אבל בבקשה, לא לעשות שום מהלך חריג, או קיצוני לבד, לא להגיד אני עוזבת. אחוז ניכר של המקרים, כ-90% מהמקרים, כאשר נשים מודיעות לבעל לבד שהן רוצות לעזוב, הבעלים מבחינתם הם מאבדים השתנות, מבחינתם זה להיות או לחדול, היא זו שמגדירה אותם, הם מאבדים את השליטה, ומצידם תמות נפשי עם פלישתים, ובזה הם נוקטים בצעדים הקיצוניים האלה. טוב. אנחנו חייבים אבל לדבר על העניין הזה ש... מעבר לזה שכל פעם שיש נרצחת והתקשורת וכולנו נרעשים ונגעשים ובאמת יוצאים מגדרנו כדי לתת קול לזעקה הזאת, אנחנו חייבות לזכור שבכל רגע נתון יש כאן למעלה מ-200,000 נשים שנמצאות במעגל האלימות, יש פה למעלה מ-600,000 ילדים שחשופים לאלימות מדי יום. כן. אנחנו מדברים על זה שיש פה קרוב למיליון איש שנמצאים במעגל האלימות. מיליון איש מתוך 9 מיליון תושבי מדינת ישראל, זה מספר עצום, זה מספר מחריד. וזה המקום שלנו... כן, סליחה. לא, אנחנו פשוט צריכים להתקדם, אז תשלים את המשפט. וזה המקום שלנו בעצם לקרוא שוב ושוב לראש הממשלה, שהבטיח רק בנובמבר האחרון, הבטיח להקים רשות לאומית לטיפול באלימות במשפחה. זה הזמן לקרוא לו, לקיים את ההתחייבות שלנו, אנחנו חייבים לדבר על חקיקה, שחקיקה, שוויצו התחילה אותה כבר, שקוראת בעצם לחובת הפנייה של לטיפול לגבר אלים. כל גבר שהוא אשם באלימות כלפי נשים, חייב לעבור טיפול לפני שהוא יוצא מבית הכלא. כל הדברים האלה, דבר ועוד דבר, חינוך והעלאה למודעות, כן. חייבים להביא אותנו למקום שנהיה במצב יותר טוב ונמנע את הרצח הבא. טוב. תודה על הדברים האלה, אני לקחתי בעיקר את הנקודה שהעלית, לא לעשות מעשה חריג, אם יש איזשהו מערכת יחסים אלימה, לא לעשות מעשה חריג, קודם להתייעץ, וכבר ינחו אותם בקו החירום, 188. יושבת ראש ויצו, אורה קורזין, תודה רבה רבה שהיית איתנו, תודה על הדברים האלה. הייתי שמח להתייחס בהרחבה לנושא הזה, אבל יש משהו דרמטי יותר כרגע, לצערי. סליחה עם הפוליטיקה, זה... נחזור לזה, אולי אני אגב חושב שזו טעות להתמקד במקרי רצח, כי הנושא האמיתי זה האלימות הבנאלי דווקא כביכול. בנאלית, כן, במרכאות כמובן. האלימות היומיומית, היא הנושא באמת בעייתי, מקרי רצח זה איזה חריג. כן, אבל זה אירוע מחריד, דיין הרז. כן, אבל זה הזדמנות להציף את זה לתודעה. אבל נושא, את יודעת, אנחנו בתוכנית פוליטית, ועכשיו יש סקר מדהים של דיירקט פולס, וצריך לזכור כמה דברים, אני אקדים שתי מילים. דיירקט פולס הם המכון שהכי קרוב למציאות בכל 3 מערכות הבחירות האחרונות. תגיד מי עומד בראשו? של שלמה פילבר. וצוריאל לשרון. וזה לא רק 500 נדגמים, הם עשו את זה ב-2000 נדגמים, שזה כבר מערך הרבה יותר זה, עם סיקור מאוד מפולח פנימה, ברוסים, בערבים, בחרדים. כן. והתוצאות בהתאם. שימי לב, הליכוד הוא 31, יש עתיד יורדת ל-14, יחד עם תקווה חדשה באותו גודל, ימין ה-11, ליברמן קצת תופס גובה, עולה ל-9, הם טוענים שהם מזהים איזשהו סחף ברחוב הרוסי, כן לכיוונו, שעס 8, גם בגלל משפרים החרדים. והעבודה עולה ל-7, עוד רגע נראה על חשבון מי זה, המשותפת מתרסקת ל-7. ל-7, כן. כי 4 מנדטים הולכים לרם, שכן עוברת, כחול לבן והציונות הדתית, כל אחת 4. Mm-hmm. מי שמחוץ למשחק כרגע, מרץ. מרץ נופלת, ועוד דבר שצריך לשים לב, כן. 61 מנדטים לגוש ימין עם בנט כרגע, עוד לפני רם. זאת אומרת, גם בהנחה שרם אולי תתמוך וזה, יש 61 גם בלעדיה. וזה מתחיל להיות משחק מעניין, נקרא לזה. יכול להיות שהמצביעים של מרץ והעבודה לא מוצאים את ההבדל ביניהם. כן. אם היה להם מישהו שיכול לתמרן שיהיה בדיוק 4 מנדטים לפה, 5 מנדטים לפה, אבל אין דרך לתחזק את זה. גרינצייג, יש לנו את הפינה הקבועה עכשיו. שי רוסנגרטן, שלום. שאלת בחירות. כן, שלום יערה. מה העניינים? בסדר גמור. נגיד, כל שבוע שאלת בחירות, אנחנו מציפים שאלה לכל המפלגות, שאלות זהות בנושא מסוים. בדיוק. ואנחנו רוצים את התשובות שלכם. נכון, אז אם בשבוע שעבר באמת שאלנו את כלל המפלגות שאלה שקשורה למערכת המשפט. כן. השבוע שאלנו אותם בעצם שאלות שקשורות לסוגיה נפיצה לא פחות, אם נוכל לראות את זה באמת.
אז שאלנו אותם לגבי סוגיית שילוב החרדים בחברה. קודם כל, את המפלגות הלא חרדיות רצינו לשאול האם הם בכלל יישבו עם המפלגות החרדיות באותה קואליציה, ולגבי כל שאר המפלגות שאלנו אותם אם יקדמו את חובת הגיוס לציבור הכללי. זה בעצם השאלה ששאלנו. בוא נתחיל. כן, ובואי נתחיל בעצם. אז התחלנו עם יהדות התורה, תשובה יחסית די צפויה. התשובה שלהם הייתה שיהדות התורה תומכת אך ורק במתווה דחיית גיוס בני הישיבות הקיימת. לא הצלחנו לקבל את התגובה של ש"ס, האמת, אבל אנחנו מניחים גם שזה משהו שמתכתב. זה משהו שמתכתב. קו אחיד, זה קו אחיד חרדי בגדול. כן, זה קו אחיד, ואנחנו בדרך כלל יודעים שהמפלגות החרדיות מאוד אוהבות את אותו מתווה, מה שנקרא, שהתגבש לאורך הזמן. כן, ובטח לא התערבות בג"ץ וכולי. נכון, בדיוק. אז אנחנו עוברים הלאה למפלגות. ימינה? ימינה, מפלגת ימינה, זו המפלגה הבאה שבעצם שאלנו, התשובה שלהם הייתה טיפה יותר מורכבת, קודם כל כמובן שהם מוכנים מבחינתם לשבת עם המפלגות החרדיות, ולגבי נגד חרמות, מעניין, ימין אומרים אנחנו נגד חרמות, אוקיי, לקח לי. נגד חרמות, לא, לא, תמשיך שי, זה הפינה של שי, תמשיך. הם נגד חרמות. רק לתדגש. הם לא פוסלים אף אחד שישב תחת ראש הממשלה נפתלי בנט, זה כמובן בתסריט של ימינה. ולגבי השאלה של מתווה גיוס, אז הם ענו לנו שבעצם ימינה פרסמה איזשהו סוג של, תוכנית, שמבחינתה להוריד את הפטור מגיוס חובה לגיל 21. רק נסביר, על פי המתווה הקיים, בעצם אדם שרוצה, בן ישיבה שרוצה לקבל מעמד של תורתו אמנותו, צריך לעסוק בעצם 45 שעות שבועיות בעיסוק תורני, ואז יש לו, זה מקנה לו איזשהו פטור מגיוס עד גיל 20. דיחוי, זה מקנה לו דחייה. דחייה, נכון, בדיוק. מה שקורה שהוא לא יכול לצאת לעבוד. אז לימינה יש תוכנית מסודרת בעניין. ואגב, הערכות של המשק הם שכל שנה כזו של דחיית עולה בסביבות ה-4 מיליארד שקלים, ולכן יש הרבה כאלה, התשובה של ימינה אגב מאוד דומה לתשובה אחרת שתכף נראה, להוריד את הרף הזה של פטור לגיוס ולהוציא את אותם. רגע, בואו מילה לזכות של בנט שהוא עקבי בנושא הזה. אני חייבת לשמוע את כל המפלגות ואז נדבר. כן. בעיה, אז אנחנו נעבור עליה. יש עתיד, מפלגת יש עתיד, גם היא אומרת שהיא מזמינה את כל המפלגות החרדיות לשבת בממשלה, שהם יקימו, כמובן, כולם מקימים פה ממשלות באוויר, ואל מול קווי היסוד, כמובן, שמבחינתם הם ירג ובל יעבור, שזה זכויות להט"ב ולימודי ליבה. כלומר, אנחנו מזמינים את המפלגות החרדיות, אבל תדעו שאנחנו נקדם זכויות להט"ב ולימודי ליבה. כן. מעניין, מתיישב אוקיי. מתיישב נהדר. זה המסר כן. ברור. המסר ברור, לא צריך להוסיף. מבחינת אוקיי. התשובה השנייה לגבי קידום חוק גיוס חובה, אז מבחינתם הם תומכים בחוק גיוס כפי שנוסח על ידי מערכת הביטחון. האמת שהיו הרבה מאוד נוסחים, זה קצת התשובה לא כל כך ברורה, רק נגיד ונזכיר יותר נכון, שבשנת 2018 הייתה הצעה של אביגדור ליברמן בתקופתו, כשהוא היה שר ביטחון, ויש עתיד למעשה תמכה בקריאה ראשונה מתוך האופוזיציה, ולאחר מכן בקריאה שנייה ושלישית הם בעצם בסופו של דבר החליטו לא לתמוך. אנחנו לא כל כך יודעים על איזה מתווה מדובר, אבל כנראה שמדובר בעצם על מכסות גיוס קשיחות וסנקציות פליליות כלפי בני ישיבות שלא מתמסים. מעניין. כן. ישראל ביתנו? וישראל ביתנו, סליחה, נתנה לנו תשובה. יש לי תחושה של ליברמן. יש לי תחושה של ליברמן שאלה לך את התשובה, כי זה כאילו, כן. קצר וקולע. קצר כן. וקולע לגבי המפלגות החרדיות. כן. לא נשב עם המפלגות החרדיות, מאוד מפתיע, אל מול בעצם הקמפיין, כמובן באירוניה, להילחם בשלטון החרדי, כמו שהוא קרא לזה, ולגבי התשובה השנייה. חוק הגיוס, בוא נגיד. כן, לגבי חוק הגיוס. נכון, אז לגבי השאלה השנייה. כן, אנחנו נתמוך בגיוס בני ישיבות. איך, למה, כמה? הזדמנות לא להזכיר שליברמן העלה בעצמו את החוק שפותר את בחורי הישיבות וניסה לקדם את זה רק בסוף, הכנסת האחרונה שעוד הייתה פעילה. עכשיו אני רוצה להגיד מילה על הנושא. רגע, הוא לא סיים. אז רגע, אז למעשה, אלה התגובות שקיבלנו, היה לנו שבוע מאוד מאוד עמוס של החלטת הרשימות, הצגת הרשימות. אנחנו נותנים, אני קצת מוותרת להם השבוע, גם מפלגת העבודה וגם הציונות הדתית היו ב... איזשהו... נגיד, בנט לא ידע אם לענות בשם חגית משה, לא לענות בשם חגית משה. לא, עזוב, לבנט כל הכבוד שהם ענו, אבל היה פה מערבולת פוליטית ואני לוקחת את זה בחשבון. נכון, אבל מצד שני, אנחנו הצלחנו, בוא נגיד זה ככה, לגרד תשובה של כחול לבן, למרות שהם לא שלחו לנו את התגובה שלהם. אם נזכר ב-27 לינואר, בני גנץ הכריז באיזושהי הודעה דרמטית, שבה הוא בעצם מקדם מתווה גיוס משלו. בואו נראה. כן, בואו נראה קטע קצר. בתוך כשנה תוקם מנהלת שירות משותפת אזרחית וצבאית.
המנהלת תבצע את הפנייה ואת המיון הראשוני לכל צעיר וצעירה וצעיר בישראל, כשצורכי צה"ל יקבלו את הבכורה. צה"ל יבחר מתוך השנתון את החיילים הדרושים למשימותיו כראשון בין שווים. שאר המשרתים יופנו למסלול שירות אלטרנטיבי, ביטחוני, אזרחי או קהילתי, שיופעלו על ידי גורמים אזרחיים בלבד. כך למשל חרדים יוכלו להתנדב בארגוני חסד, דבר שהוא ערך עליון בחברה החרדית, ולרכוש מקצוע בארגוני הצלה, בריאות ורווחה. אזרחים ערבים יוכלו להחזיר לקהילה או לפתח בה את החינוך ולסייע במלחמה בפשיעה. כל אחד יתרום שנתיים למען האחדות. כן, אז בעצם זה היה, זה בעצם היה מתווה של, של בני גנץ ושל כחול לבן. לא נחזור עליו יותר מדי, אפשר אולי להראות. כן, כן, הדברים ברורים. הליכוד לא הגיבו. הליכוד לא הגיב, ולגבי שאר המפלגות גם לצערנו הרב לא הצלחנו למצוא את תגובתם. אנחנו כן יודעים לומר שבאופן כללי, הליכוד, תקווה חדשה ואיחוד לאומי, ואולי עוד מפלגות שלא הזכרתי כאן, מוכנים לשבת. אנחנו פחות או יותר מכירים את המפה, מי יושב עם החרדים ומי לא. כן, חשוב לי להגיד שבניסוח השאלה, כפי שהראינו אותו קודם, שאלנו לגבי מתווה גיוס חובה, לא רק למגזר החרדי, אלא גם למגזר הערבי. בוא נגיד שקיבלנו התעלמות אלגנטית לגבי הסוגיה הזו. מעניין. שי, גם מעניין אם הרשימה המשותפת, אם תהיה איזושהי קונסטלציה של הרכבת ממשלה עם יש עתיד, האם גם שם הם יתעקשו על חוקי להט"ב. גם זו שאלה מעניינת. רגע, שנייה, אני רק רוצה לומר, שבוע הבא אנחנו בסוגיית הזרים והמסתננים. נכון. שאלות לכל המפלגות, ואנחנו מחכים לדבר הזה מאוד. כן, גוננו. כן. אני אגיד לך משהו על הסיפור הזה, וגנץ, שאת באמת יצא מביך כדרכו בקודש בתקופה האחרונה. הנושא של חוק הגיוס, יש לו מגבלות של בין הסדן הפטיש, שהטווח המשחק בו מאוד קצר. מצד אחד יש את הרף שכולם יודעים שהחרדים לא ייתנו לעבור אותו, שהוא יירג ועל יעבור נקרא לזה, ומצד שני יש את הרף של יירג ועל יעבור של בגץ, שכולם יודעים מה הוא יפסול ומה מה זה, והטווח ביניהם זה משחקים קטנים של ניואנסים, כמה יהיה בסמכות שר ביטחון לתקן דברים או שצריכו ממשלה, כל מיני באמת חצאי ניואנסים. וכל ההצעות שמדברים עליהם, לפיד וליברמן מצד אחד, והחרדים והליכוד מצד שני, נעות על הטווח הקטנטי כזה. גנץ מגיע, כאילו הוא גילה פה את אמריקה, מביא איזה הצעה, זה את ההצעה הזאת כבר תחנו לפני עשור, וכבר דיברו עליה, וכבר... באמת, אין שום דבר חדש. טוב. מה, אתה ממציא את אמריקה עכשיו חדש? חברים, הפסקת פרסומות קצרה קצרה, אנחנו חוזרים עם עוד פינה חדשה, שנדבר קצת על שפת הגוף של הפוליטיקאים, ויהיה מאוד מעניין. תחזרו אלינו אחרי הפרסומות. טוב, חזרנו עם הפינה מעבר למילים על סודות שפת הגוף של הפוליטיקאים. ואנחנו נגיד רק שנעשה את זה בכל יום רביעי, אבל אמרנו נעשה ספתח מיוחד היום, כי אנחנו כבר, פשוט השתוקקתי. פרופסור צפירה ליכטמן, מומחית לשפת גוף בתקשורת פוליטית, אוניברסיטה העברית והאקדמית אונו. שלום. שלום. מה שלומך? מצוין, מצוין. טוב, אז אני חייבת להקדים ולומר, הפינה הזאת היא לא פוליטית, היא נטו שפת גוף. נטו שפת גוף. יפה. אבל, כל המחקרים מראים שמה שמצליח לנבא בצורה הכי חזקה תמיכה פוליטית, זה התקשורת הלא מילולית. שהיינו מצפים דווקא לגבי עמדות פוליטיות, שדווקא אולי הכוח של המילה תהיה יותר דרמטית, ואנחנו רואים שבאופן מובהק, התקשורת הלא מילולית מנבאת יותר טוב תמיכה, או היעדר תמיכה במעמד פוליטי. זה... אוקיי, זה מעניין. כלומר, המשמעות של איך הוא ינהג, הבעות פנים, איך הוא ינעם... יותר דרמטית מהתוכן של המילים שהוא יגיד. יותר דרמטית. מדהים. יותר דרמטית. אגב, זה באמת מתחבר בכלל לתהליכים של קבלת החלטות, שלא סתם, אגב, חוקרים ישראלים קיבלו בזה, במקור ישראלים, פרס נובל, שכל קבלת החלטות, גם קבלת החלטות של מי אני אצביע בהקשר הפוליטי, היא גם רגשית. והתקשורת הלא מילולית היא הבסיס לתמיכה רגשית או להיעדר תמיכה רגשית. טוב, אז כל שבוע נבחר חבר כנסת או חברת כנסת אחרת, אנחנו נלך על ראשי מפלגות עד הבחירות, כי יש עצה מפלגות רחב. התחלנו עם, בחרנו את? מרב מיכאלי. אופה. אגב, היחידה כיום לצערנו שהיא... רשת מפלגה. נכון, אמת. אז בואו נראה קטע של מיכאלי, אני רק אומר, הקטע הזה זכה למיליון, יותר ממיליון 700 אלף צפיות בפייסבוק, זה הקטע הכי ויראלי של מרב מיכאלי מלפני כמה שבועות. בואו נראה קטע מהדברים ואז נתייחס. יושב ראש הוועדה גפני, לא הבנתי. בחוק שבו אתה דואג למשפחות שיש להם באמת הרבה מאוד ילדות וילדים, ופעמים רבות מצבם הכלכלי הוא כזה שהם זקוקות וזקוקים לסיוע.
בחוק הזה דחוף להכניס בלי דיון, בלי הליך ראוי, עזרה דווקא לאנשים שיכולים להרשות לעצמם לקנות דירה שנייה ב-16 מיליון שח? זה מה שדחוף להכניס בחוק הזה? הורדת מס רכישה לדירות עד 16 מיליון שקל, דירה שנייה ומעלה. זה מה שדחוף, תסביר לי, תסביר לי, לא הבנתי, קטונתי. אני גם רוצה לדעת מי ישלם את כל המיסים האלה, 6.5 מיליארד שח עלות המענקים, לא מדויק, עלות המענקים לפני שאוספנו את כל הילדות והילדים הנוספים. טוב, צפירה, אני רק אגיד משהו, משפט, ואז הבמה שלך. תוכן הנאום הזה, לא ציפיתי שבתוכן שלו הוא ייגע בכל כך הרבה אנשים, ולכן יש לי הרבה סימני שאלה לגבי הנאום הספציפי הזה. כן. אין ספק שגם כשאנחנו מדברים על התוכן, קשה להפריד את התוכן מהאינטונציה. שימי לב, אם היא הייתה אומרת את התוכן, את אותו התוכן, אבל בלי אותה פאוזות דרמטיות. זאת חלק העניין של למשוך תשומת לב, לרתק, לייצר עניין, וגם לייצר איזשהו אימפקט רגשי, זה אותן פאוזות שהיא עושה, אותה אינטונציה של הדגשות, של הנמכות, של יותר מהר, של יותר לאט, של להביא את הטון הרגשי בתוך אז, אם היא לא הייתה מביאה את זה, אז זה לא היה יוצר את אותו אימפקט. זאת אומרת, חלק מהתקשורת הלא מילולית זה גם איך אני מייצרת בכל את הטון הרגשי? איך אני יוצרת בכל את האפקט הריטורי? איך אני יוצרת את ההדגשות? ומרתקת. מרתקת, כן. וגם מגבירה את ההבנה, וגם מגבירה את הזיכרון. זאת אומרת, בזכות זה שהיא יצרה הדגשות, עכשיו נזכור יותר טוב את המסר. שימו לב גם כמובן לתנועות הידיים, אז נתחיל בזה בתנועות נורא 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 גדולות. אין מה לעשות, הגודל של התנועה הוא מדד לקריזמה, לביטחון, ויש בזה איזושהי אמירה של, תראו כמה אני משתלטת, אפרופו בהקשר של תקשורת פוליטית מגדרית, מקובל שנשים פוליטיקאיות משתמשות בתנועות יותר קטנות, לא תופסות הרבה מרחום במרחב. זה ממש כל זה שלי, וגם זה שלי, וגם זה שלי, ואני משתלטת פה על כל המרחב. וגם אנחנו בתור צופים, כשאנחנו רואים תנועות כאלה גדולות, זה יוצר אימפקט, זה יוצר תחושה של וואו, יש פה משהו גדול. זה לא משהו קטן ומינורי, זה משהו ענק. הבעות הפנים? הבעות הפנים, אז גם כאן, הבעות הפנים זה מפתח להצלחה בתקשורת פוליטית. והיא מלווה את הדיבור. היא אומרת, היא נותנת מסר מופתע, והיא מגביעה את הגבות בהפתעה. היא יוצרת הבעות פנים שלגמרי, זה נקרא הלימה, לגמרי תומכות במסר שהיא מביאה מבחינה לא מילולית. ויותר מזה, אנחנו כצופים מחפשים את אותם רמזים לאמינות ולביטחון. האם אני יכולה לסמוך על מה שהיא אומרת? ובמובן הזה אנחנו מחפשים האם שפת הגוף תומכת במה שהיא אומרת מבחינה מילולית. ופה היא לגמרי, לגמרי. זאת אומרת, כל הבעה של הפתעה מבחינה מילולית, כל הפנים שלה אומרות הפתעה. בכל זאת משהו לשפר למרב מיכאלי? אז כמובן, תמיד יש המון לשפר. אגב, תמיד, ההבדל בין טוב לעוד למצוין זה... ככה במחמאות. ואגב, גם למייקל ג'ונסון, גם לתמיד, אני חושבת שלהגיד על משהו שהוא שלמות הוא מאוד, מאוד מורכב. ראשית, יש את הסוגיה של הצבע, של הלבוש, שמצד אחד יש פה אמירה של השחור, שאומרת, אל, זה נון אישו, אני לא רוצה שתדברו על הצבע שבחרתי. אני לא רוצה שתדברו, אני לא רוצה שתיקחו לזה, תתנו לזה משמעות. ובאיזשהו מקום, בהקשר המגדרי, זה איזושהי קריאת תיגר לחליפה הנורא ברורה של הגברים, שאצל נשים אין עדיין את הקוד הזה של איך נראית אישה במעמד של ראשת מפלגה, סלש שרה, סלש שרת ראשת נשיאה. זה לא מפריע לך קצת, זה לא מחסיר. יפה. החיסרון של זה, שבאיזשהו מקום זה צפוי, וכל דבר מדי צפוי בתקשורת הופך ללא מעניין. אגב, גם בתקשורת בין אישית, היכולת שלנו קצת להפתיע מייצרת עניין, מייצרת כל פעם פיק של קשב, פיק של הקשבה, ובמובן הזה, היכולת לעשות פה איזשהו שינוי היא כן חשובה. אני חייבת להגיד שבהופעה האחרונה שלה,
כשאחרי זה שהיא נבחרה לראשת הזה, היא באה פעם ראשונה, גם עם ג'קט. התפתחות דרמטית. אבל שחור. פרופסור צפירה ליכטמן, תודה רבה שהגעת אלינו. יום רביעי אנחנו נפגשות שוב, ומעתה כל רביעי פינה חבר כנסת אחר, אולי בני גנץ ביום רביעי הקרוב. תודה לכם שצפיתם. אבי גרינצייק, תודה רבה שהיית איתנו. אחרינו עודד מנשה, אנחנו נהיה כאן גם מחר בזמן כנסת, וגם בשמונה בבוקר במשפט דיון במשפטו של ראש הממשלה. תישארו איתנו.